בעקבות השיר חרבו דרבו קיבלתם איומים רבים מהעולם הערבי, אולי תפסיקו להוציא שירים? בלי קשר אני שואל, אני מציע, לטובת כולם. הנה כמה עובדות שכבר ידעתם על נס וסטילה. הם שניים, הם לא חתומים על מגילת העצמאות, והם לא חולים בפה והטלפיים. שלום לכם נס וסטילה. ערב טוב. אז ככה זה עובד, אתם אוכלים את הקראנץ' שמונח לידכם על השולחן, קחו אותו בבקשה, ואתם מחליטים מתי בעצם נגמר הרעיון הזה. ברגע שסיימתם את הקראנץ', נגמר הרעיון. תנסו לעשות את זה מהר כדי שנלך הביתה כולנו, בסדר? רעיון מעולה. בעזרת השם. נהדר. אז רגע, מי מכם המשקה ומי הטיפות עיניים? נחש. אוקיי. בערך עליכם בוויקיפדיה כתוב שאתם צמד אומנים. מי מכם כתב את זה? בעקבות השיר חרבו דרבו קיבלתם איומים רבים מהעולם הערבי, אולי תפסיקו להוציא שירים? בלי קשר אני שואל, אני מציע, לטובת כולם. אפשר. דע לך, קיבלנו איומים מהערבים וגם מהבקרים. הם כולם שונאים אותנו. אתה בטוח שאתה יוצא טוב ברעיון הזה? אולי תוותר על הכסף ותלך? אגב, כסף, שאלה אחרת, עכשיו כשעשית קצת כסף, סטילה, אתה יכול כבר להרשות לעצמך ללכת לספר, לא? צריך אולי הלוואה. יש לכם חוש שמיעה? במידה והתשובה היא כן, איך זה יכול להיות? הייתם שומעים מה הוצאתם ולא הייתם ממשיכים להוציא. יש לך מזל שאתה טעים, אחי. ממש. טעים אתה כן. ומה אני לא? מצחיק אתה לא. מצחיק אני לא? אני לא התכוונתי להצחיק, אני רק אומר עובדות. סל. מה שמצחיק זה קריירה שלכם. כן. טוב, אנחנו מסיימים פה לשמחתי. מקווה כמובן שלא לקחתם שום דבר אישית, בסדר? אז הנה ככה, כדי לסיים יפה, יש משהו קטן ממני. איפה ינאי? ככה כשיהיה לכם למזכרת, נראה למצלמה. לא המצלמה הזאת, כן. יופי. נס וסטילה, תודה רבה שבאתם לכאן, זה רווח של כולם, כי זה אומר שבזמן הזה לא הייתם באולפן והקלטתם שירים נוספים. תודה שבאנו. תודה שבאנו. להתראות.